טוב, שלום לכולם. אנחנו רוצים היום לדבר קצת על עניין של בעיית האנוסים. שלום רבי משה, אתה תתרגם לנו את הדברים לספרדית בעזרת השם. אולי תגיד כמה מילים קצרות לפני שנתחיל. אוקיי, שלום רבי משה. שלום וברכה. טוב, vamos a hablar un poco sobre los anusim, sobre los marranos, y dar un poco una explicación, una aclaración sobre todo este tema y qué relación y vínculo tiene con la Geulá. Es un tema muy candente, es un tema que también nos toca a nosotros en el tiempo que estamos viviendo y qué podemos hacer, qué podemos aprender. Bueno, el Rab hace tiempo ya se está encargando, está intentando profundizar en el tema y ahora vamos a compartir un poco de las experiencias, enseñanzas y demás. בסייעתא דשמיא, אני נסעתי לספרד לפני כשנתיים אחרי איזה סיפור מיסטי שקרה לי. אוקיי, אני אספר. רב נוכל קונטר עם אנקדוטה פרסונלית כתהנה, פה איזה אקספריאנסיה מיסטיקה כאלה פסו, כאלה סוסדיו, היא סמבוקו כתרמינו ויחנדו אספניה, היא סמבוקו כתרמינו אנקדוטה מאוד אינטרסנטה. שמה בספרד אנחנו פגשנו כ-100 משפחות של בני אנוסים שהביעו רצון להתגייר, לשוב לעם ישראל, אבל בבדיקה שראינו זה לא כך פשוט, מכיוון שרוב המשפחות שפגשנו ממש התערבבו לגמרי בתוך הנצרות, ואנשים נשואים עם גויים גמורים, ואין אפשרות שתגייר אחד מהמשפחה והשני לא התגייר. אוקיי, dice que en el viaje se encontraron como con 100 familias de anusim, 100 familias de marranos. El problema que se enfrentaron es que ahora ya estaban todas un poco mezcladas, ya con temas del cristianismo, ya estaban las familias entreveradas, ya no era lo mismo. Tenía mucho deseo, voluntad de volver al judaísmo, de volver a conectarse, de volver a las raíces, pero ya se complica, porque no puede ser que una parte de la pareja se convierta y la otra parte no se convierta, o entonces ya ahí se enfrentan a distintas dificultades. כמה משפחות שפגשנו שם שהיו ממש מתאימות לגיור, ברוך השם עזרנו לגיור שלהם והיום הם התגיירו וחלקם אפילו חיים פה בארץ ישראל. אבל אז התוודעתי באמת למציאות הקשה הזו, גם מצד אחד הרצון שלהם להתגייר ולשוב לעם ישראל, וגם מצד שני כל הבעיות הבירוקרטיות של הגיור שיש פה בארץ ובעולם בכלל. זה כתמיין אל תמה דה כאי סנפרנטו, Es que, gracias a Dios, por un lado, encontró muchas familias que sí se convirtieron y que algunas ya están viviendo acá también en Israel y cumplen todo el mitzvot, y hay otras que se enfrentan a un gran problema de cómo poder llegar a la conversión y demás, tanto por problemas burocráticos, tanto por problemas de dónde están viviendo y cómo están viviendo y demás. Es pasuk b'navi Ovadia, בפרק א', פסוק י"ח, אומר ככה: "והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר. וירשו הנגב את הר עשיו, והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים ואת שדה שומרון ובנימין את הגלעד, וגולת החיל הזה לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת, וגולת ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב." עוד אומר הנביא עובדיה שלעתיד לבוא, באחרית הימים, גולת ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב. הייתי בספרד. למצוא שם יהודים היום קשה מאוד, האינקוויזיציה חיסלה שם כמעט כל זכר ליהדות. מי זה אותם גלות ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב? אוקיי. מי הם אלה? עד הכנעה אל רב נוחקי את זה פסוק, לא סתם פסוק, איפה? והנביא עובדיה, כנורלת הוא פוקו סובר לגאולה. Qué es lo que va a pasar, y termina diciéndonos que Galut Yerushalayim Asher Bisfarad, que la Galut que fueron emigrados hacia Sfarad, y Arshu et Arai HaNegev, o sea, son los que van a heredar las ciudades del norte, perdón, del Negev, del desierto, del sur. Ahora la pregunta es que estuvimos ahí, estuvimos en Sfarad, y no queda nada, la Inquisición arrasó con todo, ya no hay familias, no hay, ¿a qué se refiere? Encontrar Yudim ahí ya es mucho más difícil.
¿A qué sfarad se refiere y a qué judíos se está refiriendo? אז באמת ראינו שבדור הזה האחרון, שהתחילה האנטישמיות נוראה בצרפת, מה שאומר, אשר כנענים עד צרפת, ירשו את ערי הנגב, דהיינו באמת ראינו מצב שקהילות שלמות מצרפת מגיעים לארץ ישראל, הם יישבו את ערי הנגב, הכוונה אשדוד ואשקלון וגם באר שבע, ובאמת כל המחירים היום בדרום ישראל עלו פלאים בגלל העלייה הצרפתית שהיו מוכנים לשלם הרבה כסף. Dice también que el pasuk trae el tema de Francia. Asher Knanim ad Tzarfat. Asher Knanim ad Tzarfat. Dice que los Bnei Israel que están en Tzarfat también empezaron a venir. Y eso es algo que se está dando en nuestra generación. Vemos que el levantamiento del antisemitismo que hay ahora en Francia trajo muchas comunidades judías también a Israel. Y hoy en día todas las ciudades del sur, como Ashkelon, como Ashdod, como Rosheva, están empezando a llenarse un poco más. Y todos los precios empezaron a subir porque realmente todas las familias francesas que están viniendo están comprando mucho ahí. Y es lo que antecede al pasuk también de lo que dice sobre España. מה הכוונה פה אשר בספרד ירשו את ערי הנגב? נראה לי שפה הנביא מדבר דווקא על גיור צאצאי הנוסים, ופה נראה לי שכל המהלך הזה של צאצאי הנוסים שרוצים לחזור לעם ישראל, זה דבר לא טבעי בכלל, ולהערכתי הוא קשור בעניין הגאולה של עם ישראל. Si también esto nos lleva a todo el tema de los neanusim, todo el tema de los marranos, en el cual quieren volver a ser parte del pueblo judío, es algo totalmente extraño, es algo anormal. O sea, el por qué ellos quisieran ser parte del pueblo judío. Y lo que en esencia es un poco, viene a manifestar el tema de la Geulá. Yo no creo que haya dogma de toda la historia enoshit, de los tzaitzaim de personas que después de 520 años, que es, no sé, 20 dorot, 30 dorot, עדיין רוצים לחזור לכור מחצבתם. נכון, זה לא כולם, הרבה נבדו, אבל זה אפלא ופלא, אנחנו בפייסבוק ובאימיילים, אני מקבל מדי יום בקשות מכל מיני אנשים ברחבי העולם לעזור להם להתקרב ליהדות בגלל שהם צאצאי בני אנוסים. אבל כמו שאמרנו, בגלל כל המציאות הפוליטית בארץ ובגלל כל המצב של הגיור, זה מאוד מאוד קשה לעזור בפשטות לגייר אותם, כי המערכת עוד צריכה לעבור הרבה הרבה שינויים כדי שהדברים האלה יהיו יותר קלים. זה כמצג אינקריבילה או דיפיסל לנדנדר, o ni siquiera si hay en la historia del pueblo, de algún pueblo, de que después de 520 años aproximadamente, que generaciones que pertenecieron a un pueblo quieran volver los hijos y descendientes de esas personas al pueblo de donde salieron. O sea, es algo increíble pensar en que después de 20, 30 generaciones, las personas que tenían algún arraigo con un pueblo o algo quieran volver a las raíces de ese pueblo, que es lo que se está dando ahora con los Anusim. Dice que recibe muchos mails por día, muchos mails, muchos vía Facebook, también de todo, distintas comunidades, distintos lugares de Anusim, de marranos, en el cual quieren volver y empezar a ser parte de este proceso de conversión, en el cual, como ya dijimos antes, un tema burocrático, un tema de distintas índoles, cual está dificultando este proceso. הרי בסופו של דבר גם היו מוסלמים שהאינקוויזיציה ירדה להם לחיים, ולא ראינו עכשיו 520 שנה אחרי האינקוויזיציה שישנם מוסלמים, זאת אומרת נוצרים שהיו פעם צאצאים שהם מוסלמים שרוצים לחזור לאסלאם. לכן זה באמת תופעה מאוד מאוד ייחודית לעם ישראל, שאותם נרצות קדושה שהם נלחצו, אני חושב כמו בועות של סודה כשמכניסים אותה לתוך המשקה, לאט לאט הן רוצות לצאת. היפה בבועות של סודה, כשהן עולות למעלה, בועה מלמטה נתקלת בבועה אחרת ולוקחת אותה יחד איתה. לכן אני חושב שהתהליך הזה יתחיל לתפוס תאוצה, זה יהיה דבר מדהים. אני חושב שמכל העולם פתאום נתחיל לראות את התופעה הזו קורית.
וזה בעצם אחד המטרות שאנחנו רוצים להשיג, שיהיה יותר מודעות לדברים האלה. Ok, dice que es algo increíble. Por ejemplo, tenemos el ejemplo de los musulmanes, del islamismo, gente que pertenecía al islamismo. También la Inquisición les cayó encima y de una forma u otra también las fueron convirtiéndose también al cristianismo. Pero no vemos ahora, 520 años después, que quieren volver a ser parte del pueblo islam, sino que uno sigue su vida en lo que está o demás. Pero sin embargo, dentro de lo que es el pueblo judío, hay algo como que vuelve a despertarse. Rab explica que es como esa chispa divina que fue aplastada y de repente ahora quiere volver a brotar. El ejemplo como en la soda, que cuando se introduce el gas, como que el gas queda apretado abajo, pero después intenta empezar a subir. Y lo interesante que tiene es que también una burbujita que empieza a subir, agarra las otras burbujitas que están en el camino y también las empieza a subir hacia arriba. O sea que todo esto tiene algo que ver con el tema de la Geulá. אנחנו מודעים לכך שיש הרבה מאוד נוצרים שמסווים את עצמם כבני הנוסיים או משהו בדומה לכך, או אפילו כיהודים, שמנסים דרך כל מיני שיטות לפרסם דווקא את הצד שלהם. אבל גם זה לדעתי תומך בתיאוריה שלי על שמשהו קורה. מה זאת אומרת? אתה רואה היום המון המון נוצרים ש... מתעטפים בסמלים יהודיים פרופר. אתה לא מבין למה הם עושים את זה. יש את הנצרתיים ועוד כל מיני קבוצות כאלה שחוזרות להתנהגות של מה שנקרא הברית הישנה, שזה התורה שלנו. אתה רואה אותם הולכים ממש קהילות שלמות של גויים גמורים, שהולכים עם חליפות, עם כובעים, עם פאות, עם ציציות. באמת? איפה? כן, יש המון, אני אראה לך את זה. יש להם תפילה שהיא תפילת 18, רק, ממש כמו שלנו, רק שהם מוסיפים שלוש פעמים בתפילה את השם של ההוא. ואתה רואה שמצד וואו. אחד אתה רואה שזה בלבול, ערבובציה כזו, אבל... זה גם מראה על איזשהו תהליך שקורה של סוג של שיבה למקורות, של הרצון לשוב למקורות, שברור כשיבוא המשיח וייתן את הבשורה שלו, יהיה הרבה יותר קל לפרסם את הדברים, משום שכמה קבוצות כבר היום חיות, מנסות לחיות בצורה שהתורה הכתיבה, כמובן בלי תורה שבעל פה, שזה יוצר עוד איזשהו בעייתיות מסוימת. אוקיי, el tema es de que el Rab nos explica que también hoy en día hay distintos grupos cristianos, católicos, que intentan acercarse de una forma u otra también al judaísmo, en su forma de trabajar al creador. ¿En qué sentido? Empiezan a tomar símbolos judíos, empiezan a tomar costumbres, empiezan a actuar de forma. Dice que hasta hay comunidades en las cuales se visten de negro, empiezan, tienen peot, sombrero, hacen tefilá, una tefilá muy parecida a la Shemona Esre nuestra, pero que agregan el nombre del Dios de ellos y tres veces en la tefilá. Cosas que vienen a reforzar también este movimiento nuevo que está empezando a aparecer en nuestra época, de que algo está sucediendo. ¿Por qué ellos empiezan a agarrar todos estos símbolos y quieren vestirse de esta forma y quieren adoptar este tipo de costumbres que en verdad no son de ellos? Y además también el tema de tomar, volver a lo que vendría a ser las fuentes del Antiguo Testamento, o sea, nuestra Torá. Bueno, el problema es que lo hacen sin Torá Sheba'al Peh, sin la parte de cómo se explica todo el desarrollo de las cosas. Pero en sí mismo que lo o acepten, que lo tomen o demás, es una forma de demostrar que algo está pasando, que hay algo que quieren volver a que se quiere volver a manifestar en estos días. אנחנו יודעים שהנוצרים הראשונים הם התנהגו ממש בדומה לעם ישראל, הם שמרו שבת, הם הניחו תפילין, הם אכלו כשר, ולקח איזה... הם היו יהודים. כן, לקח רק 300 שנה בערך שלאט לאט ראשי הכנסייה הכניסו כל מיני חוקים כדי להרחיק את ההנהגה שלהם מהנהגת היהודים, מכיוון שזה ברור שאם ההבדל הוא דק מן הדק עד כי לא נבדק, יש עניין של חציית קווים מאוד בקלות. זה גם היה אינטרס של היהדות
שהם התנהגו בצורה שונה מעם ישראל, ויש אפילו אומרים שפאולוס היה מושתל מהסנהדרין כדי לשנות את החוקים שלהם, כדי שהם יהיו שונים מחוקי עם ישראל. בכל אופן, אנחנו רואים איזשהו שינוי היום בכל מיני קבוצות, כמו Seven Day Adventist והנצרתיים שהזכרנו אותם, ועוד כל מיני אבנגליסטים, שהם כן מחפשים לשמור חוקים מתוך הברית הישנה, מתוך התורה, ובהחלט יש פה איזשהו סוג של תהליך שקורה. כמובן יש בזה גם סכנה, עוד פעם, אם לא יהיה הבדל ניכר, עלול להיות חציית קווים, מה שאנחנו לא רוצים, אבל התהליך כתהליך הוא לדעתי תהליך שמגלה את הרצון של השם יתברך בעולם. Okay, también vemos en el que desde los comienzos del cristianismo, al principio comían kasher, se ponían tefilim, o sea, era una vida prácticamente igual a la vida judía. De a poco se fueron separando y solo después de 300 años crearon leyes que los separara totalmente unos de otros y los distinguieran unos de otros. Pero si ya vemos ahora los distintos grupos que estuvimos mencionando, los evangelistas o nombres que mencionó los distintos grupos, vemos como esas ganas, ese nuevo deseo de volver a las raíces de lo que es el judaísmo y de ahí empezar a sacar los rituales o sacar las costumbres que están tomando, eso demuestra que hay una voluntad superior, la voluntad del creador, que quiere empezar a florecer, quiere mostrar algo dentro de todo este proceso que está sucediendo, que verdad también cuando venga el Mashiach y dé su mensaje, ya las cosas van a estar mucho más claras, pero bueno, en el sentido de que algo está sucediendo con respecto a la Geulá y que todos están intentando agarrar algo del judaísmo para poder fortalecerse. אנחנו לא מיסיונרים, אין לנו שום כוונה בשיחה הזו לשכנע איזה מישהו לבוא ולהתגייר, לגמרי לא. Nosotros no es un mensaje misionero, ni mucho menos, no queremos venir y llegar a que la gente empiece a convertirse o demás, no, sino es un mensaje de esclarecimiento. בדיוק, אנחנו רוצים לברר את הנושא הזה ולומר שבסופו של דבר, כשאשר תבוא הגאולה, יצטרך להיות בירור מאוד מאוד נוקב לגבי הדרך הנכונה שבה צריכים לעבוד את השם יתברך. אנחנו כמובן חושבים שהדרך שלנו היא הדרך הנכונה, בשביל זה אנחנו עובדים את השם בדרך הזו, בדרך של תורה שבעל פה שנתנו לנו חכמים, שזה מה ששינה אותנו מכל אלה שגם כן דבקים בתורה שבכתב, אבל אין להם את התורה שבעל פה. ובכל אופן, הרצון שלנו זה אותם אלה שמעדיפים להישאר באמונתם, שלפחות יקיימו את מה שנקרא שבע מצוות בני נוח, שעל ידי זה הם זכאים לחיי העולם הבא. Lo que quiere decir también es que es una forma de esclarecer todo este punto de cuál cada uno quiere su forma de trabajar al creador. Y lo interesante es que cada uno tiene sus formas. Nosotros, obviamente, creemos en la forma que trabajamos a Dios y que es por intermedio de la Torah Sheval Peh, la Torah oral. Sin embargo, los otros que solo intentan agarrarse a la Torah Shebichtav, la Torah escrita, le falta este lado e intentan hacer otro tipo de formas de cómo conectarse a Dios. De cualquier manera, nosotros no somos proselitistas, no venimos a convertir a todos, sino que venimos a explicar nuestro lado, que cuando venga el Mashiach va a ser una diferenciación muy grande y va a empezar a mostrar los puntos concretamente. Ahora, no hay una necesidad también, esto también lo agrego de parte mía, de que no las personas tengan que convertir al judaísmo. Alcanza también con que cumplan 7 mitzvot b'nei noach. O sea, no es... Si una persona no nace judía, no necesita convertirse al judaísmo. Alcanza solamente con que cumpla las 7 mitzvot ben noach. Yosafti latzmi, en tzorech litgayer la yadut. Anachnu ma'aminim al zeh sheyesh gam ken sheva mitzvot ben noach sheyecholim lagia lotom makom. Nachon. Achen tov.
בכל אופן, אני חושב שמה שכן צריך לעשות, ואחר כך אנחנו, בשיעורים הבאים אנחנו נדבר גם על, על הבעיות שכרוכות בכלל בכל עניין הגיור, אבל מה שכן צריך לעשות זה ליצור קשר חם בין אותם בני הנוסים שרוצים להכיר את, את השורשים שלהם לבין, לבין ארץ ישראל. צריכים לבנות איזה סוג של מערכת שבו יוכלו צאצאי בני הנוסים לבוא לפה לביקור בארץ, אפילו תקופה ארוכה, חודשיים, שלושה, להיות פה, לקבל שיעורים ביהדות ולפחות להבין את על מה מדובר, להבין את השורשים שלהם, ובכל אופן בלי שום צורך לעשות שום צעד, אלא להפך, רק להכיר כדי להגביר את, את הקשר בין אוכלוסיית בני הנוסים לבין, לבין עם ישראל. El Rab quiere es, expresar también es el poder formar un sistema en el cual permita a la gente, no sé, este poder llegar a la tierra de Israel, poder llegar acá durante un par de meses, dos, tres meses, estudiar ya realmente de las fuentes, vivenciar lo que es la vida en Israel, vivenciar lo que es la vida judía. Y que cada uno pueda tomar las decisiones que quiera tomar decisiones sin compromiso de venir a convertirse, sin compromiso de su futuro en lo que quiera hacer, sino el hecho mismo de poder aprender realmente desde las fuentes. כן, יוכלו לטייל פה בארץ, להכיר את, את החיים פה בארץ, לקבל בתקופה הזו שיש ים של אנטישמיות כזו גדולה בכל, בכל העולם, גם כן קצת לקבל לב חם לעניינים של עם ישראל וארץ ישראל. O sea que también pueden pasear acá en Israel, pueden ver cómo se vive en Israel. En un mundo hoy que está floreciendo todo el tema del antisemitismo, pueden venir acá y recibir un cálido abrazo, un corazón caliente en el cual siempre van a ser bien recibidos. Entonces, Rabbi Moshe, אנשים באים לדעת לא אוהבים שיעורים ארוכים. אנחנו נעצור פה את השיעור הזה ונמשיך בעזרת השם בפעם הבאה על העניין של... Ok, dice que a ustedes no les gustan mucho los shiurim largos, prefieren los cortos. Entonces vamos a terminar acá este shiur. Y aparte que es en hebreo español, así que es doble. Es más largo de lo normal. Y si Dios quiere, el próximo shiur vamos a hablar un poco cuál es el tema de los problemas del giur acá en Israel. Toda la Toda la